חמישה אין להם סליחה, המרבה לשוב, ומרבה לחטוא, והחוטא בדור זכאי, וחוטא על מנת לשוב, וכל שיש בידו חילול השם. בעוונו אין ספק לאדם לידע מה דמות למעלה, ומלא כן היו מוסרינו מפתחות, ויודע במה נבראו שמיים וארץ. הוא היה אומר הכל צפוי והכל גלוי והכל לפי דעתו של אדם. הוא היה אומר הכל נתון בערבון ומצודה פרוסה על כל החיים, והחנות פתוחה והחנווני מקיף והפנקס פתוח והדיין יושב והגבאין מחזירין ונפרעין מן האדם תמיד בכל יום, בין מדעתו ובין שלא מדעתו. תשובת רשעים מעכבת וגזר דינם מחותם, ושלוות רשעים סופה רעה, והרשות קוברת את בעליה. תשובה תולה ביום הכיפורים מחפר, תשובה מחפרת עד יום המיטה, ויום המיטה בתשובה. משלמין לרשעים ומקיפין הצדיקים, משלמין לרשעים בעולם הזה בבני אדם שעשו את התורה בעין רעה ולא נמצא בהם דבר טוב מעולם, ומקיפין לצדיקים בבני אדם שעשו את התורה בעין יפה ולא נמצא בהם דבר רע, נותנים לאלו ואלו כמעה, והשאר מונה להם מרובה. הוא היה אומר, הכל יוצא והולך ערום, והלוואי שתהיה יציאה כביה. רבי מאיר אומר, חביב אדם שנברא בצלם אלוקים, שנאמר כי בצלם אלוהים עשה את האדם. חביבין ישראל שנקראו בנים למקום, שנאמר בנים אתם לשם אלוקיכם. חביבין ישראל שניתן להם כלי חמדה שבו נברא העולם, שנאמר כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו. רבי אליעזר בר צדוק אומר, למה הצדיקים דומים בעולם הזה? לאילן שעומד במקום טהרה וסוכה יוצא ממנו למקום תמה. מה הם אומרים? קוצו סוכה זו מן הילם, ויהיה כולו טהור כדרכו. למה רשעים דומים בעולם הזה? לאילן שעומד במקום תמה, וסוכה יוצא ממנו למקום טהור. מה הם אומרים? קוצו סוכה זו מן הילן, ויהיה הילן כולו כדרכו תמה. שישה שמות נקרא האריה. אריה, כפיר, לוי, לאיש, שחל, שחת, שחץ. שישה שמות נקרא נחש. נחש, שרף, תנין, צפעוני, אפאה, אחשוב. שישה שמות נקרא שלמה, ידידיה, כהלת, בן יקה, אגור, למואל. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.